טובה לטניסאי גדול שהכניס את הדרישה לגיל 45, אלוף טרנסטאר שזכה ל-22 גרים בקריירה ובסיום מרגש מאוד, לא רק הטקס, עצם זה להיות פה בהיכל, זה מחזיר אותי איזה 10 שנים אחורה לאנדי יוני, לנבחרת ישראל נגד רוסיה, ומכבי הגדולה פה, אתה יודע, כל פעם שאני פה זה התרגשות, זה צמרמורות, באמת, מאז שאני ילד, את המשחקים הענקים של מכבי תל אביב בהיכל הזה, וזה כיף בשבילי וזה כבוד גדול שקראו לי להיות בטקס הזה, ושוב, זה תודה גדולה לכל מכבי ולכל ההגדולה הזאת.